מרחבי המדבר וגבוליו באו ראשים ראשים על בתי אבותם, וכל ראש נושא תלה בן שנה שרוחץ ופותם ומונף לרעבה. חצר אביים מלאה כבר המון, ועל המזבח עומד ברחיה זקן אבות המדבר מעין גדי, שנודעה למרחוק ידו בתער, ובו בחר אמציה המלך לכהן לו בזובחו על מפלת אדום. ורבה ההמולה ובוקעים הקולות, והנה נחצה ההמון שבשער, ולהקת נביאים עוברת בסך, וקוראים קריאות עמומות כדרכם לבשר, כי הנה עוד מעט במעלה המזבח יקראו בשם אדוני. מחשה ההמון ונדים הנביאים כמו אחזה בהם רוח של מעלה, וקריבים למזבח ואין כל בם, וכל שעולה זעקתם השמיימה עם אש הקורבן העולה בגבם, ופעיית בני הצון המשוועים על נפשם, וככל שפולח קולם ושם יא בו, אקרא בשם יא, יעזרני יא, ישמחני יא, הללויה. כן שוקט ההמון ועוצר נשימתו, נכון לשתות אל קרבו את דברם. מתנודדים הנביאים ימין ושמאל, רק גמליה ניצב דום ופניו אל מעל, והנה עולה קריאה מגרונו, עזה מכל שידע אמסיה, ושומע הנער את רעיונו, אשר גולל לפניהם אמש בתבן, כמו הולם על אוזניו מפיו, והמילים כמו באמת מאלוהים באות. אל אדוני אקרא ויענני, ויומר אליי ממרום שבטו, על פשעי אדום שעשה ליהודה, על רודפו את אחיו ושיחת רחמיו, על אלה שילחתי אש בתימן ואכלה ארמנות בוצרה. נא ההמון וזה לדבריו, וענות הנביאים מתגלגלת כהד, יענני, יענני, ופתאום מבקיע כל קרעם, ברחיה המריע ואש בקולו, ותערו בידו מבהיק בשמש, יענני, יא! אז עולה שאגת ההמון ופורצת, הללויה, הללויה, וכמו טורפה עליהם דעתם, שווים הנביאים וחגים כמתגודדים, ועתה ישרטו את פניהם עד זוב דם, ושב גמליה לשאת את קולו, וחולים הכל נשימתם מציפייה, וככה אומר עליהם. על פשעי מואב יאמר אליי, על שורפו עצמות מלך אדום, ועשה סיד ממנו, ויצבע החלב בו, שילחתי אש בקיר מואב, ואחרית שופט מקרבה. ופתע כנפול אבק בשוך שער שוקעת רוחם, ותימהון עובר על כל לב כצל. אך גמליהו ניבא לא יורד אל נפשם, ומוסיף להפיח בם את להבו, אש במואב ושופט לא יהיה לה, אש במואב שופט לא יהיה, כה אמר אדוני, אך אין לב העם עוד אל בן הנביאים ולא לכהן אשר על המזבח, כי איש אל אחיו מביטים משתאים, וקולות נרגנים מעולים פה ושם. מה פשעה של מואב? על מה תוקהי? ומוסיפים החוזים לחוג כחפויים, ומחוללם לא נלאה לחלות משלו, אך אתה כבר יודע, נאטם לבבם וצונחת קריאתו ככלי אין בו חפץ. כל העווה ישיגנו האל, אם בשמיים ואם בתהום שמתחת, הללויה, הללויה, ומבלי ייחל עוד לענות ההמון, הוא מושך את להקת נביאיו החבולים אל פעתי המזבח, ובידו השמותה, זאת רואה אמסיה מרחוק,
מאותת לזקן לעשות את הזבח, והלה נענה וידיו אל תלה שמרים אליו הראשון בקהל, ושוחט צברו ומזה את הדם, ונותנו לאחרים לפשוט את אורו, ובמהרה עולה ריחו הנצלה, ומגישים לו עוד בזה אחר זה, וכל תוף נשמע, וחליל מכה, ומצלתיים יצלו, ופתאום קור רב השעון הפולח, עד כי אין עוד שומע לכל הרוגנים, על כי שם ישראל לא נזכר בפי איש, ולא נפקדו חטותיה.